אברהם אבינו עולה על הבמה, תראה מה זה בחור ישיבה, תראה מה זה הדוסים האלה. בשניות עלה, אני אגיד, טוב, חבריס, אברהם ממשיך, חותך. חותך, ואז מגיע שלב שני, לאן הוא מגיע? מה כדור, כדור שם, שאברהם נעתק משם, ונעתק משם ראה שאין, אין, אין, אין סדום, סדום נעתקה, לא נשאר שום דבר. שום דבר לא נשאר, כלום לא נשאר, כלום. לא נשאר שום דבר, אברהם ממשיך לאן? לגרר. מגיע לגרר, ושם הוא שומע, אביב, בהתחלה כדור שם ראשי, שהוא בהתחלה בטוח, שהפלישתים היו בסדר. ואז הוא קולט שהפלישתים האלה, חביבי, שטופים בזימה. ואומר לשרה אחותי, אבימלך מגיע, שימו לב טוב, מיד איך שנכנס אברהם אבינו, קלט, קלט, הגמרא, מכות דף ט' עמוד ב' במכה בדף צדיק ב'. אברהם קולט, שואלים לו שאלות לא לעניין. הוא אומר, תשמע, זה לא שאלות שואלים אורח. סיפר לי יהודי, שהוא הלך לנחם, וזו משפחה אחת שקרה להם משהו לא טוב. שיבה. אומר, ישבו שם רבנים חשובים, פתאום הגיע איזה ברסלב אחד. לנחם, עכשיו כל יפים ככה רצינים. הוא אומר, חבר'ה, מה זה הפרצופים האלה ככה? ואז צועק לאשתו, מלכה, שקשוקות לחבר'ה. הוא לא עזר, עד שכל ראש יבא אחר שקשוקה הוא לא נח. זה עוד עושה שימות בקיקים שקשוקות. הוא אומר לי, הוא עמד לדבר על ברסלב הזה, כשהראשי ישיבות ישבו, שמעו אותו איזה חצי שעה, הוא בטח שפתיים, אבל הכל, מה זה הפרצופים האלה? מלכה, שקשוקות. אם יש לך את זה שחרר את האווירה, זה הפרצופים, מה עם שקשוקות? טוב, חבר'ה, תשים לב. אברהם, מגיע לגרר, הוא קולט, יש בלגן, מיד, שואל אבי מלך, חבר'ה, חבר'ה, מי, מי? תגיד לי, אברהם, אחותך, איש, חי? אמר אברהם, האמת היא אחותי. אחותי? אחותי שרה, קוראים לה. איך הוא עושה את זה דבר כזה? זה השאלה שהוא אומר, הוא שמח על הצדקות שלה. סבר אז ידע שהיא קדושה ותורה, מגילה י' ד', מגילה ת' ו', שתי מקומות עסקה, נקרא שרה זה עסקה, אבל למה שמה היא הייתה? שוחה ברוך הקודש, שרה אי אפשר, הנה בבקשה. שרה נכנסה לבית אבימלך, יא בויה, אבימלך צריך שירותים, נכנס, יוצא. אשתו אומרת לו, אשר יצר? אומר לו, אין צורך. אין כזה פירוש של חומש, דרך אגב. אין דבר כזה, זה רק שתשפט. מה קרה, אבימלך? לא יודע. אמרת, האמת, אני גם, לא יודע, אנחנו אולי חסור בלי עסק. היא נכנסת ואסיר יצר, אומרת, אני גם, לא יודע, אולי אכלנו איזה משהו עקוב. תבדקי מה קורה שם. עם הכפיל תפי שאכלנו מהמקביל. רבותיי, תקשיבו טוב, הבנים של אבימלך, כולם חשבו, לא יוצא. פתאום אבימלך אומר לה, אל תנקה את האוזניים שלך, אומר לו, אבא, אני רואה שיוצא לי דבש מהאוזניים, מיד מרדכי. לא מצליח להכניס קיסר, נסתם לי האוזן. אמרתי לו, קנח את האף, אתה רואה שבוע, אומר, אבא, לא מצליח לנח, נסתם לי האף. אף סתום, אוזניים סתומות. עומד את השירותים. באלו שחרית, מי הולך חזר? כולם סתומים, סתומים אמיתיים. נקבי האף, נקבי האוזניים, כל הנקבים נסתמו להם, יא בויה. ואלה שבהיריון, הילד הגיע חודש תשיעי, עשירי, 11, 12, 13, ארץ עיר, חי צומח, צ'יפס. ויבוא האלוקים לאבימלך בחלום הלילה. שואל המלבים, איך זכה הטמא הזה לחלום על האלוקים? אומר המלבים, וואי, וגם אברבנאל, שיש צדיק באזור, בזכות הצדיק מגיע שכינה גם לרשעים, יכולים להגיד. שרה בבית, רוח הקודש, כל הבית, אומר לו אבימלך, הילך מת על האישה שלקחת אבי בולד בעל. אבימלך אומר בחלום, אבל מה אני עשיתי? הוא שואל מה עשיתי, כמו אותו, אני רואה, הוא לא חש בטוח. קיבל את גיל, התנחו לו השקדים. מה אני עשיתי, אה?
אומר לו, אני נקי כפיים. ואלוקים אומר לו, בסדר, נקי אתה לא כזה, אבל ידעתי שעשיתם לי נקי כפיים. אבל אני מענתי אתכם לעשות. אז תכלו בקרות גדולות, אם אין לי תראה תוספות, תוספות, בעלי תוספות, תוספות זקנים לבעלי תוספות. הוא כותב שם, שאמר הקודש ברוך הוא לאבימלך, חביבי, אתה כזה רשע מרושע, שגם אם הייתה אומרת לה שיש את איש, הייתה לו כמה, לא צריך להיות תמים. דעת, כן, הנה, בעיית הספרות. רבותיי, אבימלך אומר, מה עושים עכשיו, דוד? יומיים, לא ראיתי אסלה, לא יכול, לא מסוגל, באמת, רק להתפנות, מה ביקשתי, מה ביקשתי? תראות, אבימלך הולך וחלק לחיילים אשר יצר. שיהיה זכויות, שהיא אולי פתח, זכות זה השפע. אמר אלוקים, השם אשת האיש, אשת האיש כנביאו. אמרת הגמרא, אשת האיש, אשת נביאו דתעדר, אשת איש רגילה לא תעדר. אז הגמרא אומרת, אל תשחק את הדמים. אדם בא למקום, לא שואלים אותו, אחותי זה אשתי. שואלים אותו, שקשוקה. ואומר אחד צריך להגיד לאשתו, שקשוקות. ואברהם, הגיע פה אברהם, זה לא שקשוקה. היי, היי, רבותיי, תראו מה זה, איזה השגיחה פרטית. אבימלך, תראה, אני מסביר את זה, אומרים רבי אחר, הדרשי צריך לדעת, להמחיש, להמחיש, לדעת להם את השגיחה הטהורה בהשגות. אברהם אבינו מגיע לנחל גרר, בחור ישיבה, מגיע עם חליפה ועם הקנץ' והכל לבן מהדרכים, הוא נראה כמו שנורר. כאן את הבחור ישיבה הזה, זה אמרו לה שזה, זה מגיע לו. ניצל משדור, נו ניצל את זה. ואז אבימלך אומר, חבר'ה, הגיע פה איזה דוס. יש לו אישה יפה. מה אישה יפה? בוא נהיה בת 90, היא הטמבלה. היא בת 90 הייתה! רגע, שיפר, אני באמצע המחשה. היא הייתה בת 90. פעם ראית בן אדם נורמלי? איזה מלך? רואה איזה זקנה? הלו, הלו, הלו! מה אני רואה בבית קשישים יוצאת שם אישי? מי זאתי במקל? לא זאתי בכיסא. גברת! מה? מתי פעם אחרונה אכלת אוכל? הוא זה היה בשנות 66, השנה היחידה עוד נשארה. אומר המלבים, שהקדוש ברוך הוא הביא את בן עשרה, היה שם שוב ושוב הלך כי את חייו, הנה בן עשרה אשתך. אומר המלבים, אחרי בלותי הייתה לי עדנה! לא, כן, והיא ראתה שחזר לה עדנה. דרך אגב, יש מורחיים הקדוש מביא, וכדור חיים הקדוש הזה. חיים הקדוש אומר, הרי גם אברהם כתוב שהוא צחק. אומר את תרגום, אברהם, מה זה צחק? חדי! היה שמח, מבסוט. מבסוט באמונה. היי, חיים מותרים, איזה תמח. אבל ששרה צוחקת, למה זה צחק השרה? ואתה יודע, כל הפסוק שם מלא פסקים, כאילו היה שם תקפות. ואתה אומר, לא צחקתי עם אברהם, נראה, לא, כי צחק. בואי, כמה פסק? זה כאילו, כן, דבר. למה זה? הוא אומר, אור החיים הקדוש, וואי וואי וואי. אברהם צחק, למה הוא צחק? על האמונה. אבל כתוב אצל שרה, ותצחק שרה בקרבה לאמור, מה הכוונה? שהיא ראתה שחוזר לה עדנה ומתחיל להיות לה אורח כנשים, היא ראתה שיש הבדל בגוף ובבטן, היא אומרת, יו, אני לא מאמינה. יו, זה קורה! ואז היא צחקה. אומר אור החיים הקדוש, צריכה סימנים, את לא מאמינה? זה נקרא כפירה, זה לא מאמינה. כן, עצרה סימנים, ואני צריכה שרה בקרבה, רק כשהיה לה בקרבה והגיע לפני לסמוח. עצמך, לא האמנת לפני, זה הכפיר. וואי, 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 וואי. פי! רב סקיש, כן. שמעתי את זה שהייתי בחור, רבה מוכבר, מקלטת. טוב. כפרה? לא כפרה, בדרגות שלה זה לא מתאים.
בדרגות שלה, אתה רואה שאלוקים... למה לא היה בסדר פשוט? לא, אבל גם פשוט פשוט יש מסבירים שהיא צחקה כמו אברהם בשמחה, פשוט היא עשתה את זה כזה בצחוק, היא לא מאמינה, יאללה, אתה צחוק, תראה מה קורה פה, יאללה, אתה קולט אותי, מי מסביר שמה, מי מסביר שמה? אני מקרות דולות, אני ברוב שבקרות דולות אני מתבלבל כי זה אחד לדעת השני שם, כן? מצד שמאל, נגיד זו. כל מצד שמאל חוץ מרשי. או רמב"ן, או מסביר שהיה לפסוק הזה. הוא אומר ששרה, אני מסביר את זה יותר חי, זה הפשט, כן. הוא אומר, יואל, לא מאמינה, יואל, אתה קולט? בתשעים, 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 עם עגלה, עם עגלה, בתשעים בטיפת חלב. סיברתי לכם על הזקן שהגיע לרופא. הגיע זקן ב-80 לרופא עם אשתו. אמר לו, הרופא, כן, מה? בדיקות דם בבקשה. אתה יודע, אדם אומר, תשמע, אתם זוג מהשמיים? אתם בני 80 ואתם זוג מהשמיים. הוא הולך לידי הדוקטור, אומר, אני בדקתי לכם את הבדיקות דם, יש לכם אותו סוג דם בדיוק. אמר לו, דוקטור אל תאמין, 60 שנה נשואים, שתתה לי את כל הדם. אמר לו, שמע, שתתה או לא שתתה? שמע, טוב, יש לך דם, אחי, של נער בן 16. חביבי, אתה חזק, בן 80, איך אתה כזה חזק? הוא אומר, שמע, אני עושה ספורט, אני עושה צייד, אבל יו, צייד בגיל 80, הוא אומר לו, כן, אחי, מאיפה אני מגיע לך עכשיו מהצייד? הוא אומר, יו, וואו, אני נרגש עם הרופא, בן 80, צייד, בטח אבא שלך, עליו השלום, גם היה חזק. הוא אומר, למה אתה אומר עליו השלום? הוא חי, והוא הייתי בצייד היום. אומר, בן 100 בצייד, יו, בואי. וואי וואי, אומר טוב, בטח הסבא, כאילו אבא שלו, על אבא שלו הוא היה אדם חזק, הוא אומר, למה אתה אומר על אבא שלו? הוא חי, הוא אומר, אל תגיד שגם הוא היה בצייד, הוא אומר לו, היום ספציפית הוא הולך להגיע. אומר, למה? אומר, סוף סוף הוא מצא את הזיווג שלו. התחתן, אומר, התחתן בגיל 120, עכשיו הוא נזכר, אומר, שמע, עד שההורים שלו הסכימו, עד ששכנענו אותם. יש אנשים שלא נגמרים, חביבי, זה לא נגמר, לא נגמר. איך הוא התחתן, איך הוא התחתן בשביל ילדים? זיווג שני. סדר בקושי. ראיתם בבקים, זה הכל מהלכים, אז סידרתי את זה. היא נמי, בדיחה אהבה. טוב! שיפר אתה בגיל 120? לא, לא, אל תגע, אתה לא צריך את זה בגיל 120. תהיה רגוע. הרבה לפני. 15. זיווג השנה, תגידו אמן חבר'ה, השנה, השנה. שמח דשמח, עוקסים אהובים. איי, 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 ערב ליבנו. רבו איסה. ממשיך. אומר המלבים שחזר לעדנה, כל הקמטים שלה בפנים, בלי קוסמטיקאית, בלי זריקות לפנים, בלי בואי לסלון קלות, חיפאה, כרטיס כניסה לגיהנום בחינם, הגיהנום, זה הפאה עולה כסף. חבודה, תקשיבו טוב. שרה, נהיית יפה. כן, כתוב שם בת 100 כבת 20. בת 100 כבת 20, נכון? אנחנו נראה את זה, נקרא פרשה הבאה, אחרי שרה. וליופי, נכון? יופי. מסבירים אותנו בעלי המוסר. מזמור 100 בתהילים מה זה? מזמור תודה. מזמור כף מה זה? הרב שך אמר שיש מלחמות ויש ילדים מפוחדים. מזמור תודה זה קוף. ומזמור תודה למצח זה כף. חף. מחילה. אמר הרב שך, אם יש ילדים שיש להם חרדות, אפילו מבוגרים שפוחדים, להגיד את המזמור הזה, ורב שך אולי בעיה, לא היה אומר סגולות, אבל את זה הוא אמר, להגיד, ללמד אותם להגיד את המזמור הזה, מזמור חף שלוש פעמים, ואין חרדות, אין שום דבר, שלוש פעמים. אומר אצל, אתה יודע, שאדם בא לבקש, יענך השם ביום צרה, ישג עמך השם, הוא מבקש עם כל הכוח, אבל מזמור לתודה, אתה יודע, תודה, יש לך כוח, תודה. אומר אצל שרה אמנו, רוב שהייתה חיה באמונה, המזמור לתודה שלה היה באותו גשמק כמו על המנצח והלכה של יום צרה. אומר, זה הכוונה, בת חף כבת קוף, בת קוף כבת חף, את המזמור לתודה כמו הלכה של יום צרה. וזה מה שגרם לה להיות גם יפה, ליופי, למה? כי מי שיודעת להודות, הכל טוב, שמח, נשארים יפה. בסדר, יש לנו, רושמים, אתם רושמים הכל.